וואו. יואו, זה מרגיש, מה זה משונה? תעשי סיבוב רגע. אני לא מבין איך היית כל השנים עם הצהוב הזה. אתה קולט שגם בחופשים לא הייתי מסוגלת לשים על עצמי משהו בצבע הזה? יואו, יפתח. אני לא מבינה שזה באמת קורה. חושי לי אם קורה. יאללה, לכי תרוקני את הלוקר שלך. יואו.